תיתן לה פרחים. It's for beginners. It's good for beginners. Basic steps. Okay, start with a white foot, grip wine, סיכול חילוף, פעמיים, twice, 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2, 3, 4, אחורה, 2, ומהתחלה, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, חזרה, 2, this is the first part, it comes twice, second part, we're going to the right, open, close, צדת צימוד, פעמיים, open, close, turn right, 2, 3, 4, again, open, close, turn, 2, 3, 4, side to side, right, and left, and 1, 2, 3, 4, let's do it together with you, בואו נעשה את זה ביחד איתכם, צימוד ימינה, ופתח, ופתח, סיבוב, 2, 3, 4, פתח, צימוד, סיבוב 2, 3, 4, מצד אל צד, במקום 2, 3, 4. חלק שלישי, אנחנו מתחילים ימינה, צידה 1, 3, the same to the other side, 3, 4, open touch with clap, open touch with clap, turn 2, 3, 4. Let's do it together with you, and 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, open, clap, open, clap, 1, 2, 3, 4, inside, באלכסון, דיאגנס, like this, open, close, 1, 2, to the left, open, close, 1, 2, to the right, and to the left, and back, 4 צעדים back, 1, 2, 3, 4, כל החלק חוזר פעמיים, ו... 1, 2, 3, 1, 2, 3, open, clap, open, clap, turn, 3, 4, תן לה פרחים, בום, בום, תן לה עוד פרחים, לימין, לשמאל, אחורנית, וזה חוזר פעמיים, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, סיבוב, 2, 3, 4, תן לה פרחים, ועוד פרחים, לימין, לשמאל, לאחור, 2, 3, 4, והכל מתחיל מההתחלה. סוף הריקוד, אנחנו עוד שוברים צלחת של מזל טוב, עם היד ככה למטה על הברך, ושיהיה לנו מזל טוב, ונרקוד גם במתחילים וגם במתקדמים. תודה רבה. ילדה בצבע אדמה עם סרט ארגמן סובבה כמו רולטה כל מי שהתקרב העמידה שני שומרים ממש בפתח של הלב ניסית הכל? הפכת כל אבן כל פינה היא תגיד לך שלא? תביא לתה ירח כמו פנינה תכשיט לצברה ונחה בימים ממש כמו אספרסו היא שותה את החיים ושוב כשהיא הולכת מסובבת הראשים עם העקב דרכה לך על הלב החיים קשים אתה הפכת כל אבן כל פינה היא תגיד לך שלא נו תביא לתה ירח כמו פנינה תכשיט לצברה בסוף חזרה כמו לסי עשתה עם העיניים ושוב הפכתם שניים אח שלי אל תתלהב אותה אתה אוהב תברחי או תשבור לך את הלב